אוקיי, יצא לך טוב, למה אחד הטבחים דפק לי ברז, מבחינתי אתה יכול להתחיל עכשיו. קונדטוריה, מטבח, פס קר, פס חם. מה אתה אומר, אין לך ניסיון בכלל? לא. בוקר טוב. בוקר טוב, שף. אני צועק הרברט גדול, אתה עונה לי גדול. הרברט גדול. הרברט גדול. אחד גדול, שתיים קטן. מי אתה בעצם? הרברט גדול. הרברט גדול. אמרתי לך לשים לב להבדלי טמפרטורה, לא? פעם אחת אתה מביא לי קרם שבוע, אני מזדהן את עם אמא שלך, הבנת את זה? אין קוויאר. אני צריך קוויאר. אין קוויאר, נו. זה מנה. הבנתי אותך. נראה קצת בלגן פה. הכל בסדר. חתיכת בן אדם חרא, פרנואיד, ואתה חולה. רוצה להתחתן איתך עם שתיכן, כל היום נעשה רביולי ביחד. ערומים. אתה נשאר לשטוף היום. מה זה? מה אתה מסתכל, אתה? די, די. בן אדם דפוק. איך בינתיים? מדהים. יצא לי טוב. בחור מצחיק. מה עשית קודם? הייטק. וואלה, יש לך פרצוף של מתכנת. מה אתה עושה שם בעצם? הם יודעים לך לבשל? וואי, חשבתי שאתה גרוש. אני אמרתי שאני גרוש? יש לך לב כזה ענק, בגלל זה אחוז שאתה יוצא כזה בנים. זה להתחיל מאפס. כאילו, אני לא בגיל. ראיתי אותך, יש לך יד, אתה קולט מהר. כל השאר אתה תלמד. יאללה, חברים, 50 דקות, פתחנו, זריז!